הביקורות הגוברות בשנים האחרונות על הקלות במוציאים ילדים מחזקת הוריהם לפנימיות, אומנה או אימוץ, הובילה את אגפי הרווחה להקים מרכזי הורים ילדים כחלק מהשירותים החברתיים ברשויות המקומיות. אם יתמזל מזלם, הורים לילדים בסיכון יקבלו הזדמנות לזכות בטיפול משפחתי וליווי מקצועי בתוכנית עם הפנים לקהילה. אמרו לנו להרחיק ילד מהבית ולגורל שלו, אחר כך לא ידענו, של משפחה מאומצת או של פנימיה, לא ידענו. מה קרה? בעיות בלימודים, בעיות בקשר בין החברים, בקליטה בבית ספר. בעקבות תלונות מבית הספר על הידרדרות בתפקודיו של בנה, הוצע לנטלי טיפול משפחתי במרכז הורים ילדים בראשון לציון כהזדמנות אחרונה לפני הרחקתו מחזקתה. משפחות שמגיעות אלינו, אז הם נוראים מבחינתם, שאומרים להם שהילד, אם לא יקרו שינויים בתקופה זמן שניתנה להם, אז הם יחזרו לוועדה, והוועדה תקבל איזשהם החלטות על מסגרות חוץ ביתיות. אלכס לקח את בנו תחת חסותו לאחר 6 שנות גירושים. יחד הם מקבלים הכוונה לחיים משותפים. לפני איזושהי שנה ומשהו, פשוט התחיל לדרדר ברחוב. לא רוצה להיות בתוך הבית ביחד עם האמא, והגיע מצב שאי אפשר לסבול, זה כואב לב. האמת, אני פחדתי. זה ילד שלי, אמרתי, אני צריך לעשות את זה, חייב. נטלי, אלכס והורים נוספים קיבלו לא רק גלגל הצלה מפני הוצאת ילדיהם מחיק המשפחה, אלא גם ארגז כלים להמשך הדרך. הם מטופלים על ידי מרכז הורים ילדים כחלק מהתוכנית עם הפנים לקהילה. התוכנית עם הפנים לקהילה התחילה בשנת 2004, אבל מאז היא הפכה למדיניות. כשהתפיסה הבסיסית של המשרד שמקומו של הילד, המקום הטבעי שלו הוא בחיק משפחתו. בתחילת התוכנית עם הפנים לקהילה, כ-45% מהכספים שהוקצו להוצאת ילדים מביתם הועברו להשקעה בתוך הקהילה. ההצלחה לא האריכה ימים, והכוונות הטובות התמוססו בדרך. ב-2011 משרד הרווחה קיצץ בהקצאת המשאבים עבור פיתוח שירותים בקהילה. בראשון לציון ישנם כ-1,000 ילדים בסיכון. כולם היו יכולים להפיק תועלת מרובה מטיפול משפחתי במרכז הורים ילדים, אך תקצוב מועט מגביל את המרכז לטפל רק ב-100 נפשות בשנה. גיהנום מלא אדמות, זה מה שעובר עליי שבוע ללא ביתי. מי מחסה אותה? מי זה שמלמד אותה? מי זה שמדבר איתה? מזלה של אתי לא שפר עליה. במקום מגוריה לא קיים מרכז הורים ילדים שנותן מעטפת כמו זו שבראשון לציון. במקום זאת, הרווחה הציעה לאתי טיפול עם ביתה הקטנה במרכז לבריאות הנפש של משרד הבריאות. כשביתי הייתה בכיתה א', אני הוזמנתי לרווחה. זרקו לי כבדרך אגב ובזלזול מה, איזה פתק על השולחן וטענו שאני ארוץ לרבי מברך עם ביתי, שהיה ידוע לי שברבי מברך יש מבנה שנותן טיפול פסיכיאטרי אישהו לאנשים. אז לא הלכתי. מכיוון שאתי לא הלכה לטיפול המוצע והמצב של ביתה החמיר, היא נלקחה ממנה לפנימיה. פרופסור אסתר הרצוג מהעמותה לזכויות ילדים הורים טוענת שלרווחה אין כוונה אמיתית לשיקום ילדים בסיכון בתוך הקהילה. אם הייתה פה מדיניות של מה שמשרד עבודה והרווחה קרה ב-2004, הם הוציאו חוברת אז, שנקרא עם הפנים לקהילה. ואם הם היו באמת ממשיכים, והם התחילו בזה, והכוונות של אלה שיזמו והגו את התוכנית היו כנות, אני מאמינה. אבל אם הם באמת היו ממשיכים עם זה, אז הסיפור היה נראה אחרת לגמרי. אני קראתי פרוטוקול של הכנסת, שבו מנהלת מחלקת הרווחה בראשון לציון, אומרת, טוב, אצלנו ראש העיר לא רוצה להוציא ילדים, ואז כולם מתיישרים, הם לא מוציאים ילדים כמעט אולי. אף אחד שם בתוך הוועדה לא רוצה לשמוע אותה, ממש משתיקים אותה. ולאיפה הולכים התקציבים? הם הולכים לעוד ועוד מכסות של הוצאת ילדים, כי הלובי של אותם ארגונים של מועצה לשלום הילד והמועצה לילד החוסה, הלובי שלהם מאוד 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 חזק. בראשון לציון, המגמה היא נגד הוצאת ילדים מביתם. מאז 2011,
העירייה מחזירה לרווחה את הכסף שנשאר להם מהתקציב, שמיועד להוצאה חוץ ביתית. בזמן שילדים בסיכון נותרים בביתם ללא טיפול קהילתי נאות. יש לנו רשימת המתנה גם לפה למרכז הזה, גם למועדוניות יש לנו רשימות המתנה אדירות. על כל נגיד ילד שאנחנו מקבלים יש עוד שני ילדים שנותרים בהמתנה. כיום, כעשור לאחר יישום התוכנית עם הפנים לקהילה, שליש מהרשויות בארץ אינן מפנות תקציבים שיועדו להוצאה חוץ ביתית לטובת טיפול בילדים ובמשפחות בתוך הקהילה. משתמע שגורלו של ילד בסיכון תלוי בראש ובראשונה במקום מגוריו. הבת שלי בת 10, חייכנית, ילדה מקסימה, ואנחנו מחכים לה בבית.